חבילות בוסטר SEO בתשלום חד פעמי. חבילות בוסטר מתאימות לבעלי אתרים שרוצים נוכחות מיידית בעמוד ראשון בגוגל ולתת דחיפה לאתר שלהם בגוגל. לא תמיד בא לכם להיכנס לחבילת ריטיינר שמתחדשת חודש בחודשו, לרוב כי אתם עושים SEO בעצמכם. אם כבר יש לכם הרבה מאמרים באתר, התאמנו את החבילות האלה במיוחד בשבילכם. חבילות SEO אלה גם ייצרו לכם נוכחות ביוטיוב, גם ישפרו את חוויית המשתמש בדפים באתרכם בהם יוטמעו הסרטונים שניצור עבורכם, וגם ידחפו את האתר שלכם יותר גבוה בגוגל.